אז שואלים אותי בזמן האחרון, בשנתיים האחרונות, איך הולך חזנות עם מחזות זמר? אז כך זה הולך. כל נדרי ושרי ושבועי וחרמי
תשתית הכותל. הנה הם רצים, הנה הם נופלים, יש להם כיסים אולי הם מלאים, פה ושם לצחוק, זו המטרה, הם מורים עם אלה, אז זה לא נורא. Here